אם סך התאריך לידה שלכם נותן מספר אחד, מאוד חשוב שתשמעו את הדברים הבאים. אם אתם לא יודעים איך לחשב, אני אכתוב בתיאור למטה, וככה תדעו. אז אם סך התאריך לידה שלכם נותן מספר אחד, יש לכם שדה אנרגטי מאוד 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 חזק. זה אומר אתם אנשים דינמיים, עם הרבה רצון לזוז, לקום, לעשות ולפעול. העבודה הגדולה שלשמה ירדתם לעולם הזה, זה להיות מקוריים. זה לעשות דברים שאנשים לפניכם לא עשו. זה ליצור דברים חדשים, זה ללכת בשבילים שאנשים עדיין לא הלכו בה. זה לייצר מציאות חדשה לאנשים אחרים, לעצמכם. לדוגמה, נניח אני נגן מוזיקלי, אני נגן, ואני מספר אחד, אני נגן לא כמו הסטנדרטים המקובלים לפי התבניות, לפי כל מה ששאר הנגנים מנגנים, אלא אני אייצר לעצמי איזשהו שביל חדש בעולם המוזיקה, שבו אני ארגיש ייחודי, שונה ואחר מאחרים. המכשול הגדול שמפריע לכם להתפתחות הזאת זה החוסר ביטחון העצמי המולד הגבוה שאיתו באתם לעולם, וגם סיפורי ילדות שעברתם, לא לעכשיו, תרצו בפרטי, בכיף, אבל החוסר ביטחון הגבוה שלכם מונע ממכם להתפתח ולהיות מקוריים. עכשיו, מה זה חוסר ביטחון? זה בעצם לא להיות בטוח בעצמיות שלי. מה זה העצמיות שלי? זה קודם כל מה אני רוצה. מה עולה מתוכי? האותנטיות שלי. המקום הבטוח, הפנימי, האותנטי, הרגשי, האינטואיטיבי שלי. אתם כל הזמן מטילים ספק במה שעולה מתוככם, לא נותנים לזה מקום, מערערים בזה, וזה חוסם אתכם. כאשר אתם במקום הזה של החוסר ביטחון, אתם לא נותנים ביטוי לנשמה שלכם, ואז ממילא אנרגיית החיים שלכם נחסמת. אנרגיית החיים שלכם לא באה לידי ביטוי, ואז זה מקום שאתם יכולים להיכנס לדיכאונות, לתחושה של מגבלה מאוד גדולה, עייפות, תשישות, משום שכל השדה האנרגטי הזה עצור בתוככם ולא בא לידי ביטוי. כפטנט, מה אתם עושים? אתם תופסים בן אדם אחד, ואז כביכול אתם תלותיים בו, מבחינת הוא צריך לאשר לכם את כל הזמן מה שאתם חושבים, מה שאתם מרגישים, זה בסדר גמור. אבל בעצם הוא מאשר לכם ומדביק לכם את מה שהוא חושב על עצמכם. ואז העצמיות שלכם לא באה לידי ביטוי. ואז אתם נכנסים ללופים של דיכאונות ושל מקומות לא טובים. אתם מסווים את כל החוסר ביטחון הזה באיזושהי דמות מאוד בטוחה, מאוד חזקה, מאוד יודעת מה היא עושה, מאוד עצמאית, וכשאתם במקום הזה אתם נכנסים לתחרות מול העולם. אתם כל הזמן בהתחרקשויות למי יש יותר גדול, מי יותר חזק, מי יותר מוצלח, והמקום הזה של החוסר ביטחון יותר מגדיל לכם את החוסר ביטחון, את התחרות, את ההשוואתיות, ואז שמה אתם עוד יותר מפילים ומדקים את עצמכם. ובמקום הזה שאתם כביכול מרגישים שונה וחריג מאחרים, גם זה כשלעצמו, אם הוא לא מפותח והוא אותנטי, אז הוא כשלעצמו גם עלול לגרום לכם לרגשי נחיתות אל מול אנשים אחרים. ושוב, זה מוסווה באיזשהו אצטלה של אדם עצמאי, ולכן העבודה הגדולה שלכם פה זה להתחבר לאותנטיות שבכם, לדעת להרגיש כל הזמן מה אתם רוצים, מה אתם צריכים, מה בא לכם, לתת לזה עדיפות עליונה על כל שאר האנשים, על כל שאר הרצונות. אתם בראש, ומהמקום הזה אתם תראו שפתאום התשוקת החיים והמוטיבציה לקום, לפעול ולעשות תגדל לכם, ואתם תלמדו להיות מקוריים, ואתם תיצרו דברים חדשים שעדיין לא באו לעולם, ואתם פתאום תרגישו כמו שמש, משום שמספר אחד משוייך לשמש בנומרולוגיה. אז עד כאן מספר אחד, תהיו מקוריים, תהיו אותנטיים. אם אתם רוצים כמובן להתייעץ איתי, פתיחה בקלפים, ללמוד לפתוח מפה מורחבת ועמוקה מאוד של פענוח אישיות, ייעוץ, טיפול, כל דבר, אני כאן בשבילכם. תשתפו, תפיצו את הסרטון הזה, תהנו.